ברקים קורא לי עץ בודד, עץ של זית שם עומד על ראש גבעה מעל התופת. כך על פניו חולפים הלוחמים, והם לא רואים שהשלום הוא חלומו הנחזר. אני עמדתי להרוג אותך עם זה. אני יודע. אולי עדיף שאתה תהרוג אותי. אבל איך אוכל להרוג את האישה שאני אוהב? איך אוכל לאהוב את האיש שאני צריכה לסנות? אנשים שלנו. יש לו אישה וילד, אתה חייב לשחרר אותו. אם מורה להם לשחרר מורד יהודי, זה יהיה הסוף לא רק של השבוי, אלא גם שלך ושלי. תשחרר אותו. אלעזר הוא אבי. אלעזר? כן. על אחת כמה וכמה שלא אוכל לשחרר את המורד. אם אתה לא תשחרר אותו, אני אעשה את זה. תמר, אני אוסר עלייך. אתה לא המפקד שלי. בבקשה, תמר. אני לא אתן לך ללכת ככה. שן כבוד נחנקת ובעיניי חזיתי בזוועות והעץ נגדה אז אתה ירדה ואין שלום אהבה בעולם.